כיצד להוציא מהאריזה ולהגדיר את מדפסת HP LaserJet, MFP מסדרות M232 ועד M237, m 232 E ועד M237 E? פיתחו את האריזה והוציאו את כבל החשמל. אם ברשותכם מדפסת מדגם ADF, יש להסיר את מגש הזנת הנייר. הניחו את האריזה על צידה, ולאחר מכן משכו את שקית הפלסטיק להוצאת המדפסת מהאריזה. הוציאו את חוברת ההדרכה של המוצר ועיינו בה על מנת להבין את אופן השימוש בלחצני המדפסת, צבעי סרגל התאורה הקדמי ושלבי טיפול בתקלות Wi-Fi. הוציאו את קצוות הספוג, ולאחר מכן הוציאו את המדפסת מסקית הניילון. ‫אזהרה, אין נמשוך עדיין את גיליון הטונר הכתום. אם הדגם שברשותכם איננו ADF, הסירו את סרט ההדבקה הכתום המאבטח את מכסה מגש הזנת הנייר, לחזית המדפסת, והניחו אותו בצד. הסירו את סרט ההדבקה הכתום מהמדפסת. אם ברשותכם מדפסת מדגם ADF, הוציאו את מגש הנייר מהשקית. והתקינו אותו באמצעות דחיפתו פנימה עד שינהל במקומו. לאחר מכן, הורידו את מכסה מגש הנייר על מגש הנייר. כרטיס ההפעלה הראשונה, Getting Started, מוצמד לחלק העליון של המדפסת. על הכרטיס מופיע קוד QR להורדת HP Smart למכשיר נייד, ופרטי התמיכה של HP. אזהרה, אל תוציאו את מחסנית הטונר מהמדפסת. המדפסת מכילה את מחסנית הטונר כשהיא כבר מוכנה להדפסה. חברו את קבל המתח לגב המדפסת, וחברו את הקצה השני של קבל המתח ‫לשקע חשמל. הפעילו את המדפסת. במחשב או בהתקן נייד, היכנסו אל hp.com.123 להורדת התוכנה HP Smart או תוכנת HP Easy Start למשתמשי Windows 7 או 8. לצורך הדפסה במדפסת, נדרשת התוכנה HP Smart. פיתחו את התוכנה ומלאו את שלבי ההוראות המפורטים לחיבור המדפסת לרשת אלחוטית וליצירת חשבון HP, להשלמת הרישום ל-HP+. לסיום, עיכבו אחר האנימציה להשלמת הגדרת המדפסת. בדגם שאינו ADF, הנמיכו את מגש הזנת הנייר. בדגם ADF, הרימו את מגש הזנת הנייר. הסירו את סרט ההדבקה מהפינה הקדמית הימנית של חזית מגש הנייר, ופיתחו את הכיסוי הקדמי. החליקו את מכווני הנייר כנגד קצוות מגש ההזנה. הטעינו ערימת נייר רגיל כאשר הצד להדפסה פונה למעלה לתוך מגש ההזנה, ולאחר מכן דכפו את הערימה קדימה עד שתיעצר. החליקו את מכווני הנייר עד שיצמדו לערימת הנייר. בדגם שאיננו ADF, הוציאו את מכסה מגש ההזנה מהשקית, והתקינו אותו על ידי דחיפתו פנימה, עד שינהל במקומו. במדפסת מדגם ADF, סיגרו את מכסה מגש הנייר. דחפו קדימה עד שינהל במקומו. הנמיכו את מכסה מגש הנייר. קלפו את הסרט הדביק, ומשכו את נייר טונר הנייר הכתום בעדינות מהמדפסת. הסירו את סרט ההדבקה הכתום המצמיד את מגש הפלט. ‫האריכו את מגש הפלט. אתם מוכנים להדפיס.